שלום לכולם, והפעם מבחן סטק הסינטה בסיר טיגון ללא שמן, נראה איך זה יוצא. אמור לצאת נחמד. לקחתי סטק סינטה, כל מה ששמתי עליו זה בסך הכל קצת מלח ופלפל גס, פלפס שחור לא תחון. חיממתי מראש את הרשת של האיירפייר, וזהו, זה נכנס לבפנים, הופכים מדי פעם, ומחכים עד שזה יהיה מוכן. יוצא ממש טוב. תודה שצפיתם, ביי.